שלום לכם. משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, עם הסיפורים המעניינים מהעולם, וכמו בכל שבוע, גם כאלה שזוכים לפחות תשומת לב תקשורתית ביומיום, אבל אצלנו יש להם מקום של כבוד. עורך משחק חוץ הפעם, אלוף בן, עורך הארץ, שלום אלוף. וברכה. תודה שאתה כאן. שמח מאוד לארח אותך. אנחנו היינו פעם עושים את זה ביחד. ונמשיך גם בתוכנית הזאת. והנה הסיפורים העיקריים שלנו בתוכנית. העימות בין הדמוקרטים בקונגרס לבין הנשיא טראמפ משתק את וושינגטון. The only one that doesn't want the wall are the Democrats, because they don't mind open borders. It's a disgrace what's happening in our country. ארצות הברית עוזבת את סוריה, טורקיה ורוסיה מחלקות ביניהן את השלל. Было достигнуто сегодня понимание о том, как представители военных, военные представители на земле, военные представители России и Турции будут продолжать координировать свои шаги. Эрдоган נגד התקשורת. מגיש טלוויזיה טורקי שקרא להפגין מואשם בהסתה. הדיני בלא הדיני. בילמסן הדיני, בו מילת פטטר אנסני. פרשת חשוקצ'י מסרבת לדאוך. רוצחי העיתונאי הסעודי תועדו כשהם נושאים שקית עם חלקי גופתו. פייסבוק, גוגל, טוויטר, הרשתות החברתיות עומדות בפני גל של חקיקה בעולם בניסיון להגביל את כוחן. You can't put together rubles with a political ad and go like וגל של חתונות גאות בברזיל מחשש שהנשיא החדש בולסונארו יגביל את זכויות הלהט"ב. בולסונארו said that he would hit a couple or a gay couple in the street. Of course I'm afraid of Bolsonaro. סיפור השבוע שלי הוא סיפור על ילד חדש שהגיע לשכונה. ילד מבריק, חכם וגם מגניב ומקורי, מאוד פופולרי. ילד כזה שכולם רצו להיות חברים שלו. אבל הילד התבגר והפך לבריון, והוא מתחיל להפחיד את השכונה שחוששת שהוא רוצה להשתלט אליה. זה הסיפור של פייסבוק וגוגל, טוויטר ואמזון, ענקיות האינטרנט והרשתות החברתיות שמוצאות את עצמן עכשיו אחרי הרבה שנים של דהירה פרועה תחת התקפה. We have tremendous, we have literally thousands and thousands of complaints coming in. And you just can't do that. So I think that Google and Twitter and Facebook, they're really treading on very, very troubled territory, and they have to be careful. It's not fair to large portions of the population. צודק. אומנם טראמפ הוא האחרון שיכול להתלונן על הרשתות החברתיות שבזכותן נבחר לנשיאות, אבל גם הוא רוכב על הגל של משתמשים זועמים ושל פוליטיקאים רעבים שרוצים לגרום להן לשלם. תרתי משמע לאחר שנים ארוכות של נסיעה חופשית. הגל הזה הוא צונאמי של ממש. Billions of data points together all the time. That's what I hear that these platforms do. They're the most sophisticated things invented by man ever. Google has all knowledge that man has ever developed. ומה עושים בכל הכוח הזה? בארצות הברית ובמערב אירופה בעיקר, מתנהלות חקירות על העברת נתונים של המשתמשים לידי גורמים פוליטיים, על הטיית בחירות וקמפיינים, חדירה מסיבית לפרטיות, וגם אי תשלום מיסים, התחמקות מרגולציה, ובקיצור, שימוש בלתי מבוקר בכוח העצום שיש לחברות הענק האלה. You can't put together rubles with a political ad and go like, those two data points spell out something bad. Senator, it's a signal we should have been alert to, and in hindsight, it's one we missed. Okay, yeah. הבוסים הגדולים של האינטרנט הבינו שגם אחרי הרבה שנים של נסיעה חופשית, כללי המשחק מתחילים להשתנות, והם מנסים לבלום את ההתקפות. We didn't take a broad enough view of our responsibility, and that was a big mistake. And it was my mistake, and I'm sorry. My top priority has always been our social mission of connecting people, building community, and bringing the world closer together. Advertisers and developers will never take priority over that as long as I'm running Facebook. מאמינים לו,
אז זהו, שההתנצלות הכל כך נדירה הזו וההבטחות שלא להשתמש לרעה בכוח הגדול כבר לא מספיקות, וענקי הרשת עומדים בפני הניסיון הרציני ביותר מאז הקמתן להגביל את כוחן. I think what Google and what others are doing, if you look at what's going on at Twitter, if you look at what's going on in Facebook, they better be careful because you can't do that to people. You can't do it. וכך, 2019 שמתחילה עכשיו, עומדת להיות שנת הרגולציה והמיסוי. תחת לחץ מחוקקים בארצות הברית ואירופה, החברות הללו כבר הסירו מיליוני חשבונות פיקטיביים, המכונים בוטים. ועדה בריטית שחוקרת את הפייק ניוז צפויה לפרסם מסקנות חריפות. האיחוד האירופי יישם השנה את ה-GDPR, הסדרה כללית של הגנה על המידע. אם חברה לא תצליח להוכיח תוך 72 שעות שהיא עושה שימוש נאות בלבד במידע של המשתמשים, יוטלו עליה כנסות עצומים. חוק חדש בגרמניה נגד שיח סתנה ברשת מחייב להסיר פרסום פוגעני תוך 24 שעות. או להסתכן בכנסות של עשרות מיליוני דולרים. בצרפת יחייבו לראשונה חברות כמו פייסבוק וגוגל במס צרפתי, למרות שהן לא רשומות במדינה, ובשנה הבאה ייכנס שם לתוקף מס שירות דיגיטלי. השאלה הגדולה היא, האם כל זה מספיק? והשנה הזאת תהיה שנת המבחן. האם המדינות והממשלות עדיין מחזיקות בהגה, או שהרכבת העצומה הזאת של תאגידי המידע והרשת עזבה כבר מזמן את מחוזות החוק והשלטון, ובעצם הפכה למעצמה עולמית לכל דבר שקובעת לעצמה את הכללים. את חגי סוף השנה העביר הנשיא טראמפ בבית הלבן. הוא עדיף להיות במקום אחר, אולי באחוזתו בפלורידה החמימה, אלא שהעימות החריף עם הדמוקרטים הביא אותו להשבתת הממשל, 800 אלף עובדי מדינה פדרליים שוהים בבית או עובדים בלא שכר, וטראמפ החליט גם הוא להישאר בבית. העילה הישירה על ההתנגשות הנוכחית היא התנגדות הדמוקרטים להעביר את המיליארדים שהוא דורש לבניית חומה בגבול מקסיקו. ועכשיו הוא מאיים כי אם הכסף לא יועבר, הוא יסגור את הגבול לחלוטין. The only one that doesn't want the wall are the Democrats, because they don't mind open borders. But open borders mean massive amounts of crime. I mean, the Democrats don't want it because they don't want open borders. The only time they went against it, the only time they went against it, there was only one time when Donald Trump said we want to build the wall. It's a disgrace what's happening in our country. שוב שלום לאלוף בן עורך הארץ. שלום. טוב, תראה, אלוף, ברור שהחומה היא הקלף החזק של טראמפ, עניין פופולרי מאוד בקרב התומכים שלו, אבל החזית עם הדמוקרטים היא הרבה יותר רחבה מנושא ההגירה והחומה ובכלל. זה מלחמה על כל הקופה, ותכף הדמוקרטים מקבלים את בית הנבחרים, ואז יהיה להם כוח לטרטר אותו עד זוב דם. אז הוא נערך לזה, זה מה שראינו כאן. הרי כאן לא היה דיבור בעצם על חומה או על בניית חומה, היה פה דיבור על אני רוצה לסמן את הקרב הפוליטי, אני רוצה לדבר לתומכים שלי בשפה שהם אוהבים, שאני נגד הגירה, ולהציג את הצד השני כבוגדים, כאנשים שלא מגינים על הטריטוריה של ארצות הברית, שרוצים להכניס לכאן פושעים וכו' וכו'. והוא חושב שזה ייתן לו נקודות. ועובדה שהוא הצליח, אנחנו מדברים עליו. אתה יודע למה הוא מצליח? כי הוא משחק תכלס על מגרש שהוא בעצם ריק. הדמוקרטים, למרות שעברו שנתיים מאז התבוסה של הילרי, לא מצליחים להעמיד מנהיגה, מנהיג, מישהו שהוא משקל כבד בשביל טראמפ, ולכן טראמפ, מה שהוא עושה, הוא לא עושה, הוא עושה, והם נגררים אחריו. לא, אבל אתה ציינת שעכשיו הם גם בתקופת מעבר, שבין ניצחונם בבחירות לבית הנבחרים, שבלי ספק היה ניצחון משכנע וברור, ודאי. ובין כניסת בית הנבחרים הזה לתפקידו, אחרי החופשות, שבעצם בתקופה הזו, כאשר גם הדמוקרטים קרואים בוויכוח על המתעמוד בראשם, הוא בעצם לבד במגרש. נכון. וכאשר הדמוקרטים עוד שנייה מתחילים, ובעצם התחילו להיכנס למאבק פנימי בשאלת המועמדות מולו בשנה הבאה. אליזבת וורן עומדת ראשונה על קו הזינוק, אבל עוד פעם, הם התקפו אותה לפני שהתקפו אותו. עכשיו, הקלף החזק שלהם, של הדמוקרטים, זה סיפור החקירות, במיוחד הסיפור של רוסיה, שהשנה בטח ילך ויסגר על טראמפ, ובעזרת הרוב שלהם בבית הנבחרים הם יעשו שימועים וכל מיני חקירות, אבל יכול להיות שזה בדיוק מה שהוא רוצה, כי הוא אוהב את האימות הזה. אז בוא תשמע איך הוא מתייחס כבר לסיפור הכנוניה הרוסית. הוא אומר, אולי בכלל הדמוקרטים הם עשו כנוניה עם רוסיה, הנה. There's been no collusion.
After 2 years, no collusion. There has been collusion, but it's been by the Democrats. But there's been no collusion. And you're talking about millions and millions and millions of dollars of wasted money. There's been absolutely no collusion. But there has been a lot of collusion by the Democrats with Russia and with a lot of other people that maybe they shouldn't have been dealing with, including very dishonest people. אין ספק שטראמפ מבין את החוק הראשון של פוליטיקה, שזה לשלוט בסדר היום, וגם פה שמנסים גורמים אחרים להסיט את סדר היום על ידי קידום החקירה וחשיבותה, אז הוא מנסה להפוך את זה עליהם. גם אם אין לו ראיות, כמובן מדברים על זה. ואנחנו רואים מנגנון שבו נשיא מנהל את העולם דרך טוויטר, ולא נמצא עדיין תשובה לזה. זאת אומרת, זה מייצר תגובות, לא קם שום דבר, לא עיתונות מסורתית ולא עיתונות יותר חדשה ולא רשת חברתית אחרת ולא צייצן אחר או צייצנית שידעו להעמיד את טראמפ במקום. טוב, אז בואו נעבור לעוד טראמפ, רק בצד השני, הדרומי של היבשת. ז'איר בולסונארו הושבע לתפקידו כנשיא ברזיל, ובמדינה שוררת ציפייה דרוכה לנוכח הצהרותיו על שינויים דרמטיים במדינה הגדולה ביותר באמריקה הלטינית. הנשיא הברזילאי החדש רוצה לאפשר הפצת נשק רחבה לידי אזרחים, לפרוש מהסכם האקלים העולמי, להפסיק את החינוך המיני בבתי הספר, לקיים הגבלות על הפלות, למנוע זכויות נוספות מהקהילה הגאה, ולנוכח החשש הזה, הנה כבר תופעה שמתרחשת, זוגות חד מיניים בברזיל ממהרים להינשא מחשש שבולסונארו יבטל זאת. במקומות שונים אפילו נערכות חתונות המוניות לזוגות הומואים ולסביות, הנה למשל זוג אחד כזה. O que aconteceu hoje é um ato de resistência, é um ato de a gente se unir pra gente ser mais forte, e isso é mais bonito, entendeu? Apesar de tudo, isso veio também pra trazer união. A emoção é maior por conta de toda essa comoção, de todo mundo ajudando, de todo mundo cooperando pra que a gente, pra que aconteça o evento, as pessoas sem medo de estar aqui, é muito muito bom. É um acolhimento muito maior do que se fosse um casamento comum. הודות לביקורו הממושך של נתניהו, בעצם של משפחת נתניהו בברזיל, אז כולנו עכשיו מומחים לפוליטיקה הברזילאית. אבל תראה, עלתה שאלה ועלתה גם די ככה באופן בולט בעיתון שלך, על המקום שיש לשיקולים של מוסר וערכים ודמוקרטיה ביחסי חוץ. זאת אומרת, למשל ראינו עכשיו את הסיפור של בולסונארו עם הקהילה הגאה. קהילה גאה וזכויות זה דווקא משהו שנתניהו מתגאה בו בעולם ביחס לישראל. והנה איזה מין חיבה מופגנת כזאת למישהו שיוצא נגד כל הדברים האלה. אז מה אנחנו לומדים מזה? קודם כל שכל אחד אומר מה שעוזר לו או שחושב שעוזר לו מול הקהל של עצמו. שנית, מה שאפשר ללמוד גם מטראמפ וגם מבולסונארו, זה שאלה שאני הרבה פעמים שואל את עצמי גם על הפוליטיקה שלנו. האם יכול לבוא מישהו לגמרי מהצד ופתאום להיות ראש הממשלה? וזה מה שקרה גם בארצות הברית, גם בברזיל, מדינות עצומות, אבל עם משטר נשיאותי שמאפשר את זה. עכשיו, לגבי ישראל, ישראל מאז הקמתה, בכל פעם שעמדו שאלות, זיכרון השואה, עם זיכרון ישיר ביחסים עם גרמניה, ועם לקחי השואה ביחסים עם כל מדינות אחרות שעשו שואות או פגיעות נוראיות בזכויות אדם, דוגמה אחרונה, בורמה, מיינמר, שבה בוצע רצח חם לפי דברי האום, וישראל מחה לשם נשק עד לדקות האחרונות. לא נהגה בתהרנות. וגם עכשיו לא ניתקו את היחסים, לא החזירו אף אחד, ואותו רמטכ"ל שמחה. אבל השאלה אם בכלל יש מקום לנהוג אחרת. אתה יודע, זה ריאל פוליטיק, זה יחסים בינלאומיים, זה אינטרסים. מוסר אולי הוא נמצא במקום אחר. לא, זו שאלה, אין לי עליה תשובה. זאת שאלה מאוד גדולה. בסופו של דבר, רוב המדינות, אם לא כולן, נוהגות לפי הריאל פוליטיק. אתה יודע, גם אותן מדינות ערביות שמקיימות יחסים כאלה ואחרים ישראל, למרות הכיבוש הנמשך של אחיהם הפלסטינים, הן עושות את זה כי הן אומרות, אוקיי, יש כיבוש ויש פלסטינים, אבל יותר חשוב לנו לקבל מישראל תוכנות ריגול או מודיעין או דבר כזה. אז תשמע, לדעתי הקו עובר, ברור שיחסים מקיימים וכולם עושים את זה עם כולם, וזה העולם. העניין הוא, איפה אתה... צודק שיש הבדל בין למכור נשק, או אפילו למכור תוכנה שאף אחד לא רואה, חוץ ממנהלי החשבונות שעושים את העסקה, ואנשי המודיעין, ובין ביקור של ראש ממשלה... שבא לטקס השבעה. לא, זה הגינונים, זה ההערצה המופגנת, זה החיבה, זה כל החיבוקים, זה האהבה הגדולה.
פה אתה יודע, אתה יכול לקיים יחסים, אתה לא חייב לצאת מגדרך בשביל לרקוד ולשמוח, כי אני לא בטוח השאלה, שיש אבל, סיבה. אבל השאלה אם בין ישראל ובולסונארו, אין גם בין הממשלה המכהנת בישראל לבין בולסונארו, אין גם סוג של שיתוף ערכי. למשל, אותו רעיון לחימוש המוני של אזרחים, אלא גם השר לביטחון פנים שלנו. אוקיי, אז בוא נראה אם עסקנו שם בסיפור הלהט"בי, שהוא סיפור מאוד גדול בפוליטיקה הברזילאית, תראה, בוא נשמע קול לגבי החשש שם של הקהילה ממה שיעשה אולי בולסונארו. Bolsonaro said that he would hit a couple, a gay couple in the street. He directly authorizes violence when he say that LGBTI people should be hit in the streets. Est-ce que vous avez peur? Of course I'm afraid of Bolsonaro because if the most important place in the Republic is occupied by someone that's responsible for hate speech, that is responsible for minority hate, for the this constitution of minorities' rights, I am vulnerable. As a gay man, I am vulnerable. בסוף, תשמע, זו כן שותפות ערכים. זה הבסיס האמיתי ליחסים קרובים בין מדינות. זה מה שהיה בינינו לבין ארצות הברית, או צרפת, או גרמניה, אחרי המלחמה כמובן. וזה אולי גם מה שעומד היום ביחסים בין הממשלה הזאת לבין כל מיני מדינות אחרות בעולם שהן בקו אנטי-ליברלי. בדברים האלה בוודאי. עכשיו צריך לזכור, בישראל גם זוגות דומינים לא יכולים להינשא בלי נוכחות של איש דת ובלי רישום אצל איש דת. ועל זה בכלל אין דיון בישראל. וגם אותו נתניהו שאוהב להשתבח בזכויות הקהילה וכולי, כאשר עמד חוק אמיתי שהעביר זכויות באופן של חקיקה ולא של בגץ בעניין הפונדקאות, למרות שדיבר בעד, הוא הצביע נגד, ואחר כך כמה נאשים את חבריו לקואליציה. אבל אתה יודע, הקואליציה בסוף היא זאת ששולטת, לא כל אחד איך שהוא מדבר. נשיא טורקיה, ארדואן, מחריף את הצעדים נגד גילויי ביקורת כלפיו וכלפי המשטר שלו. שני שחקנים מפורסמים בטורקיה נעצרו לאחר שהואשמו בהעלבת הנשיא, יש סעיף כזה בחוק, וחקירה נפתחה נגד מגיש טלוויזיה ידוע, שקרא לטורקים ללבוש אפודים צהובים, כמו בצרפת, ולמחות על עליית המחירים ועל יוקר המחיה. Hadi bakalım, barışçıl bir eylem için protesto edelim, zamları protesto edelim. Doğalgaz zamlarını. Hadi bakalım, yapalım. Yapabilecek miyiz? Kaç kişi çıkacak sokağa korkudan, endişeden? Dayak yerim vesaire, hakkımı arayacağım ama ne yaparım? Başım derde girer mi, girmez mi? Kaç kişi çıkar Allah aşkına söyler misiniz? İşte bu şekilde toplumsal muhalefeti, bireysel ve toplumsal muhalefeti baskı almaya çalışıyor. Baskı altına almaya, yıldırmaya çalışıyorlar. En doğal hak ama maalesef uygulanamıyorsun. Ha Fransa olmuş, Türkiye olmuş çok da fark etmiyor. טוב, צריך להגיד שהערוץ של המגיש הזה, Fox Haver, בטורקיה, מסקר באופן יותר רחב גורמי אופוזיציה שם, מאשר התקשורת האחרת, ויש שם קושי לעשות את זה, כי תחת השלטון של ארדואן, צריך גם להדגיש את זה, עשרות עיתונאים ופעילים חברתיים נכלאו, ויש מערכה שלמה נגד התקשורת. בעצם ארדואן חיסל את התקשורת החופשית בטורקיה, וטורקיה נחשבת למדינה שאולי הייתה פעם דמוקרטית, ועכשיו כבר לא. ואני חושב שזו כבר עובדה מוגמרת. גם בעבר הדמוקרטיה בטורקיה לא הייתה מושלמת, זו מדינה שעברה הפיכות צבאיות, גם בשנים שאנחנו זוכרים, לא רק בהיסטוריה הקדומה. יש בה מתח עצום בין הדת והמדינה, שאנחנו מכירים אותו מה יותר גבוה, הדגל או צריך המסגד. וארדואן ניסה לחבר איכשהו את שניהם, בינתיים זה מצליח לו. אבל אתה יודע, תראה עד איפה זה הולך, זה לא רק עיתונאים. מנכ״ל השלוחה הטורקית של בנק HSBC, שזה בנק גדול, נחקר על כך שלפני 5 שנים הוא שיתף ציוץ בטוויטר שהעליב לכאורה את ארדואן במהלך הפגנות שהיו שם, על זה שהוא שיתף את הציוץ. 5 שנים אחר כך הוא נחקר בחשד להעלבת הנשיא. אתה מבין, זה כבר יורד ממש שם לנבחי הרשתות ומחפשים אותך ממש בזכוכית מגדלת. כן, ככה נראה שלטון לא ליברלי במאה ה-21. אוקיי, אז בוא תשמע את זה מפי הנשיא בעצמו. איך הוא מתייחס לעיתונאי או למגיש שהעז לקרוא לטורקים להפגין? בינילן שקמש!
portakal mıdır, mandalina mıdır, narenciye midir, nedir? Sokağa çağırıyor. Sokağa çağırıyor. Haddini bil, haddini. Bilmezsen haddini, bu millet patlatır enseni. Bu milletle dalga geçilmez. Öyle buldun ekranı, bu ekrandan milleti sokağa çağırmak. Sokağa mı çağırıyorsun? İşte buyur. כמובן עם צעיף של כדורגל, וגם למדנו שמנדרינה זה גם בתור מילה בטורקית. זה הבון טון היום, אלוף בן בעולם, הדברים מהסוג הזה, האיומים, ההליכה על הראש של עיתונאים, אפילו איומים פיזיים, זה, הנה, ראית פופוליזם במלוא המובן המילה. זה אומר, זה פופוליזם, אבל זה גם אומר, זה עניין אישי. הנשיא נעלב, ואז יש מנגנון שלם שתפקידו לתפוס את מי שאלי ולהניש אותו, להפחיד אותו עד הפעם הבאה וכך הלאה. אז כמו בהרבה משטרים, גם שם הפעלת כוח פנימית שלובה בהפעלת כוח חיצונית. ארצות הברית עוזבת את סוריה, וכמו שאמר טראמפ לארדואן, סוריה כולה שלך. אלא שבעל הבית היום בסוריה וולדימיר פוטין, ושני אלה, פוטין וארדואן, הסכימו לחלק ביניהם את השלל בתיאום עם עוד מעצמה אזורית, איראן. ובקרוב תארך במוסקבה פסגה משולשת, רוסיה, טורקיה, איראן, וכך זה נשמע כשארצות הברית יוצאת מהמשחק. военные представители на земле, военные представители России и Турции будут продолжать координировать свои шаги в новых условиях с прицелом на окончательное устранение террористической угрозы в Сирийской Арабской Республике. Ve ABD'nin çekilme kararıyla birlikte Suriye bağlamındaki son gelişmeleri birlikte değerlendirdik. Bundan sonra çalışmalarımızı nasıl koordine edebiliriz? Bu konuda da görüş alışverişinde bulunduk. טוב, זה די ברור שהמשמעות המעשית של לעקור את איומי הטרור מסוריה, שזה המטרה המוצהרת כביכול של שיתוף הפעולה, זה ללכת על הראש של הקורדים מבחינת הטורקים בצפון סוריה. השאלה עד כמה הרוסים יסכימו לחיסול הישות הקורדית בסוריה. תראה, אני לא מתרגש מהחביבות הזאת. רוסיה וטורקיה הן יריבות מאות שנים, לא אלף שנה מימי הממלכות שקדמו להן. הגיאופוליטיקה מכתיבה את זה. גם בסוריה, לרוסיה יש אפשרות לעזוב. רוסיה יכולה מחר לקפל את הטייסות ולהטיס אותם למקום אחר. טורקיה לא יכולה לעשות את זה, היא גובלת בסוריה. הבעיה הקורדית היא בעיית פנים בטורקיה. מבחינת רוסיה זה כלי משחק במדיניות חוץ. ובל נשכח שארדואן, עם כל ההתקרבות לרוסים ולאיראנים וכו', טורקיה לא פרשה מנאטו בהנהגתו. כלי נשק גרעינים אמריקאים מוצבים בבסיס בטורקיה, וארדואן יודע את זה, והוא לא ביקש מטראמפ לפנות אותם, וגם טראמפ לא הוציא אותם. אלה משחקי כוח בזירה שבה נוח להם לשחק. בסופו של דבר... ואפשר גם להגיד, אפרופו הקורדים... כשטראמפ אומר לארדואן, קח את סוריה, זה באמת לתת לו דבר שיכול לחנוק לו את הגרון. ותראה שאני די מסכים איתך, כי למשל העיר מנביג', עיר אסטרטגית שם בצפון סוריה, חיילים סורים של המשטר, משטר אסד, מיהרו להיכנס לעיר כדי שהטורקים לא יתפסו אותה. זאת אומרת, זה לא בדיוק תאום, ועכשיו דווקא הקורדים פונים למשטר אסד שיגן עליהם מפני הטורקים. אבל תראה מה זה, איך הספדנו את אסד רק לפני כמה שנים, והנה... אבל הספדנו גם את פוטין. אני לא חושב שלפני 5 שנים. 4 שנים אפילו, אם היינו עושים את המקליטים את התוכנית הזאת ומדברים על סוריה או על מעצמות שמשפיעות במזרח התיכון, היינו מזכירים בכלל את רוסיה. אין ספק שפה התחולל שינוי. אבל טורקיה לא באה לדיון הזה מעמדת עליונות, אלא מעמדת חוסר ברירה. ואני חושב שהשינוי הזה, שהוא בהחלט שינוי עצום, לא מבשר טובות לישראל. כי כביכול יש ציר נגדי, ארצות הברית, ישראל, מצרים, סעודיה, אבל זה לא באמת ציר, ובשטח נראה שהציר האחר, רוסיה, סוריה, איראן, אולי גם טורקיה, פועל בתיאום טוב יותר. אבל הוא מוכן לקחת סיכון גדול יותר. הוא מוכן... גם ישראל מסתכנת וישראל פועלת בסוריה, וישראל נשאבה לפנים בשנה, שנתיים האחרונות, יותר מבשנות מלחמת האזרחים, אבל היא עושה את זה מרחוק ובזהירות. גם תיאום, אנחנו יודעים את זה גם מההידברות של נתניהו עם פוטין. תיאום עם הבריון של השכונה זה...
זה לא בדיוק תאום, זה יותר עד איפה אתה מרשה לי, מה גבולות, זה לשאול אותו מה גבולות הטריטוריה שלי. אני מניח שזה מה שקורה לארדואן עכשיו, וגם לאיראנים. אז הנה עוד משהו, עוד היבט של האימות המזרח-תיכוני הזה. כלי תקשורת טורקיים פרסמו סרטון חדש שצולם מחוץ לקונסוליה באיסטנבול, ביום בו נרצח העיתונאי הסעודי ג'מאל חשוקג'י. בסרטון הזה נראה אדם מצוות החיסול נושא סקיות גדולות שבהם לפי החשד היו חלקי גופתו של חשוקג'י שהוברחו אל מחוץ לקונסוליה. בעיתון בטורקיה פורסמו פרטים נוספים. לפי הדיווח הזה גורם רשמי במודיעין הסעודי הורה לצוות החיסול לחנוק את חשוקג'י למוות בעזרת סקית ניילון. חשוקג'י נאבק ברוצחיו במשך דקות ארוכות. היה שם דרמה גדולה, הוא אמר שהוא חולה באסטמה, יש הקלטות כביכול. שמה, ברור שכל הסיפור הזה לא היה יוצא אם לא היה את הסכסוך הגדול בין טורקיה לסעודיה על רקע מה שקורה בסוריה ודברים אחרים כחלק ממלחמת הגושים הזאת, הטקטונית במזרח התיכון. זה חלק מסיפור הרבה יותר גדול. אין ספק, אבל זה גם חלק מסיפור קטן שהוא דווקא מזכיר את מה ששמענו קודם, איך ארדואן מתבטא כלפי העיתונאי. ואני שואל את עצמי, האם סעודים ביקורתיים כלפי המשטר, או עיתונאים בעולם הערבי שרוצים למתוח ביקורת על המשטר הסעודי, כשהם רואים את השקיות זבל האלה, האם ידם לא רועדת טיפה יותר על המקלדת בפעם הבאה? ואני חושב שבמובן הזה, הפרסום הזה משרת עם מטרתו של בן סלמן למנוע ביקורת על המשטר, ולמנוע לגיטימית של ביקורת על המשטר שלו, החיסול לא בכך מפריע לזה. יש עוד דבר מעניין, אם אנחנו מדברים על הגושים במזרח התיכון, על רקע פרשת חשוקג'י, הייתה איזה סוג של התקרבות בין סעודיה לרוסיה. האמריקאים קצת לקחו צעד אחורה, רצו לצאת מתימן, לתמיכה בסעודיה, זה מאוד הרגיז גם את שתי המפלגות בקונגרס, ודווקא פוטין היה מאוד מבסוט כמובן מכל הסיפור הוולגרי הבוטה הזה. והשאלה, עד כמה לנוכח ההיחלשות האמריקאית האזורית, הסעודים והרוסים כן יכולים למצוא נתיבים אחד לשני. אני לא חושב. אני חושב שבמחירי נפט של 45 דולר לחבית, זה חדשות רעות מאוד לרוסיה, והסעודים הם אלה שיש להם יותר השפעה על המחיר בגלל עודף כושר ייצור שיש להם וכו'. אני לא חושב שבאמת הם עובדים עכשיו יחד, כי אם הם עובדים יחד, היית רואה מחיר נפט הרבה יותר גבוה. לכלכלה הרוסית זה לא טוב, 45 דולר. נכון. אין להם מקורות הכנסה אחרים. אתה יודע, כמו שכל מיני גורמים במזרח התיכון אומרים, לנוכח אמריקה תחילה וכל הדברים האלה, עד כמה אמריקה תהיה שם בשבילנו כשנצטרך, כי אם טראמפ קשה לדעת, השאלה אם גורמים בסעודיה, שמה שנקרא לא שותפים לערכים המערביים, כן? בלשון המתה, לא חושבים גם כן, לא עולים בהם הרהורים מהסוג הזה, לנוכח ההסתלקות האמריקאית לסוריה. אני לא חושב, גם פה אני חושב שגם אם יש לפעמים חילוקי דעות ולפעמים שומרים מרחק, כמו בתקופה של אובמה שהיה נניח מתלהב קטן מבית המלוכה הסעודי ומה שהוא מייצג וניסה כן להתקרב לאיראן, זה הצליח במידה חלקית רק, אני לא חושב שלסעודיה באמת יש אופציה רוסית. טוב, אז עכשיו הגיע העת להיפרד, אז אנחנו עושה את זה על רקע תמונות הפוכות, אם דיברנו על המזרח התיכון ומדבריות סעודיה, אז בוא תראה את התמונות האלה, מגיעות אלינו מדי שנה מחרבין שבסין, שם מתקיים פסטיבל פסלי הקרח. אגב, זו אחת האטרקציות הכי מרהיבות שיש בחורף בסין, זה פשוט מחוז מאוד קר, הכי צפוני בסין, אז במשך חודשיים הדברים האלה עומדים עם אומנים בכל העולם, וזה גם מואר בלילה, זה פשוט דבר פנטסטי, והשיא יהיה בראש השנה הסיני, שהוא יהיה בחמישי בפברואר, זה לא הראש השנה שהיה עכשיו. אז על רקע התמונות הצוננות האלה, כן, אני רוצה להודות לך אלוף בן, עורך הארץ, שהיית עורך משחק חוץ, מאחל לך שנה נהדרת. שנה טובה לך, לצופים. גם לסינים. לכנסת. כן. ועד כאן משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת. תודה לכם הצופים בבית. אגב, אפשר לצפות בתוכנית הזאת בכל עת ביוטיוב. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא עם עוד משחק חוץ. להתראות.